Gêne la vôtre. Non, alta-tu. ג'נה, קדימה, לא אחורה. קדימה. קדימה. חמש שניות. וקלון מכה. קדימה כל הזמן, כן, ככה. לא. קדימה. לא! נו, ראית? קדימה. כן, כל הזמן ככה, אבל. לא,
תלחץ, תלחץ, אי אפשר ככה. אל תחכה. כל הזמן עבודה. עוד דקה, עוד דקה. דקה. עוד דקה. לא, לא. אל תוריד ידיים. לא! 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 מירו אותם כאלה! לא חזר! מירו! עוד פעם! לא לתת! לא לתת! בדירו! בדירו! לא בדירו! זה יעשה לו! נראה פה! נראה פה! לא! לא ככה! זה! זה! תמשיך! תמשיך! אלה תמשיך! אז תשניות! פה! פה! תשניות! פה! תעשה ככה, תעשה. זהו, דיזי. תעבוד. ג'נה, ראונד אחרון, צריך לעבוד. כן, כל הזמן ככה. לא. לא מתערוך, מרחוק. מרחוק, כן, מרחוק. משם, משם, עד משם. עוד פעם משם. ללחוץ, ללחוץ. משם. על חבלים, על חבלים, על חבלים. על חבלים. לא, לא. שתיים, שלוש. קדימה. לא, משם. שם, ג'נה, שם. לא, כן, וראש, בטן ראש, בטן ראש. בטן ראש. לא מתקרב, לא מתקרב. עומד, דוגו. וו, וו. תן וו. ירחוק. בקבוי, תן. לא. לא. מה אני אעשה?